שוכב על הקרקע, הולך למות. כי אדם שדבורים עקצה אותו. עקצה אותו בכל מקום בגופו, והוא פשוט גסס. לקח הזקן, סבא של הארכיאולוג, לקח את הערבי על ידיו, הביא אותו הביתה, ובמשך שבועיים פשוט טיפל בו אישית. והציל אותו. אמר לו הזקן, אחרי שהוא חזר לחיים, אני חייב לך. יום בהיר אחד, אני אגמור לך על כל זה. עבר זמן. הזקן הזה מת, הזקן ההוא מת. והנכד של הזקן הערבי הפך להיות סוחר בחפצים עתיקים, בכל מיני ממצאי ארכיאולוגיה שהוא אסף מכל מיני מקומות, באיזה כפר ועל יד ירושלים. והארכיאולוג הזה, הנכד של הסבא, הוא יום אחד הלך אליו. ואמר לו הנכד הערבי, תדע לך שסבא שלי השאיר לי הוראה לתת לכם משהו בתמורה הזה שהצעתם את חייו. כלומר, תן להם משהו טוב במיוחד. והנכד, שהוא בא לו חנות עתיקות או משהו כזה, אמר לו, בוא איתי. כך מספר הארכיאולוג, אני לא אחראי לכל מה ש... והוא הלך איתו. ירדו למרתף, ובמרתף היו איזה 500 לוחות נחושת, ועליהם כתב כזה, כתב יתדות. הוא אמר, זה יומני המלחמה של בר כוכבא, קח את זה במתנה. והארכיאולוג, זה לא ניסי, פרטי הוא סיפר, בסדר, אוקיי. והוא לקח את החומר העצום הזה. ואמרתי לו, אבל רשות העתיקות, הרי יש חוק, אתה לא יכול להחזיק דברים כאלה ביד. זה לא... רשות העתיקות לא מגלה עניין בזה. אמרתי, ולא ניסית להציע למכירה? הוא אמר, ניסיתי להציע את זה למשה דיין, הוא לא רצה את זה. אז הבנתי שיש פה איזה משהו, איזה קש, אני לא יודע מה הקש. כי שם כתוב הכל על משפחתו, על המניעים של המרד. איך קראת את הכתב הזה? כתב את זה. הוא קרא. הוא תרגם לי. פשוט שלא עבד עליך. מה הוא לקח שם במערה הזאת? כל החלום. הוא יודע הכל. איזה טריפ טוב. רק לא חרטט אותו. הוא קרא לי, הוא אמר לי, הנה, תראה, פה כתוב את הסיבות למרד. מה היו הסיבות למרד? וכל מיני דברים. מה היו הסיבות? אני לא כתבתי את הסיבות שלו, כי כבר התחלתי לחשוב שמשהו שלו. רגע, זו הייתה ילדה או לא? הוא אמר למשל שהסיבות למרד היו, הרי הרומאים רצו לבנות עיר במקום ירושלים, עיר רומאית. איליה קפיטולינה להוריד את ירושלים, ובר כוכבא פחד לפי המרצה שלו, שהם יורידו גם את שרידי בית המקדש. ומתחתיהם היה ארון הקודש, ארון הקודש. הוא פחד שהם יגיעו לארון הקודש, לקודש הקודשים, ועל זה פרץ המרד. ויצאתי משם בהרגשה, כאילו, סתם מרח אותי. נראה לי מוזר מאוד, איך הדברים האלה הגיעו לידיו? מי נתן לו אותם? איך זה הוא מתייחס אליהם ברצינות? כי הוא חוקר, באמת, הוא ארכיאולוג די ידוע, ואיך הוא מתייחס אליהם ברצינות? הוא כותב על ספר, לא חשוב, בטח יצא בקרוב. אז אתה יצאת משם בהרגשה שאתה לא לגמרי מאמין לו? אני לא האמנתי לו בכלל. אבל למה התבססת על זה בספר? סיפור, זה לא... לא התבסס. שאל, מאיפה מקורות? סתם סיפור. מה שהתבססתי בספר, בסוף מצאתי מישהו, שהוא תחקירה, מרצה באוניברסיטת בתל אביב, באוניברסיטת תל אביב, שהוא מתמחה ממש בתקופה הזאת. וממנו קיבלתי הרבה מאוד פרטים, הרבה מאוד חיזוקים דברים שחשבתי עליהם. המשפחת בר כוכבא, הבת שלו, אני לא אומר, הספר לא נקי מתיאורים דמיוניים. שזה תיאורים ספרותיים, אין ברירה. לפעמים את חייבת. זה הספר שיש בו הכי הרבה, נגיד, תיאורים ספרותיים מספרים היסטוריים אחרים שלי. אבל לא הייתה ברירה, כי כמות החומר היא באמת לא גדולה. וכמו שאמרתי, על הרומאים היה בלי סוף, אבל על היהודים היה הרבה פחות. אבל היה מרד. הוא לא כותב ספרותיים. זה כמו בדיוק באוהלנדאו. תשמע, הפלוס הגדול שלי שאני לא היסטוריון, תשמע, אני יכול לכתוב ספר היסטורי, ש90% ממנו הוא מדויק, וגם 10% זה... אם אני כותב שעיניה נרצצו כשהיא פגשה אותו, אז אני יודע אם נרצצו. אבי, שאלה אחרונה. אחרונה? וואו, איזה כבר. שאלות קצרות. קודם כל, איך ההרגשה שרק בגיל 50, כאילו, האם באמת מילדות עד גיל 50 ניסית להיות סופר פופולרי ולא הצלחת, ואיך ההרגשה
לקבל את זה רק בגיל 50, ומתי עברת מכתיבה להקלדה ואיך התמודדת עם השינוי, אם בכלל? תשמע, קודם כל אין לי בעיה, אני לא חושב אף פעם מה היה קורה, נגיד, אם הייתי מתחיל לפרסם קודם. אני גם לא חשבתי שיצא פיתוי שהייתי נגיד בן 50, שזה כאילו הספר האחרון שאני כותב, כי בגיל המופלג הזה אני לא אכתוב יותר ספרים. אני לא חשבתי על זה, זה בעיה אנגלית שאתה כותב, אתה לא תמיד חושב, אוקיי, איך זה מסתדר עם הגיל שלי, אתה לא חושב. אם אתה מספיק נמרץ ונחוש, ואתה יכול, ואתה מסוגל לכתוב, ואתה כותב. עכשיו, איך עברתי למחשב רק בספר השלישי שלי. אני כתבתי קודם מכונת כתיבה. מי שלא כתב פעם מכונת כתיבה לא יודע מה זה. עבדו יום-יום. פשוט יום-יום. נראה אבסורד, נראה לא הגיוני, אבל זה מעשי, תראו יום-יום. אפילו חצי שעה. תראו יום-יום, אתם תראו שזה מסתדר לכם. אין לי ספק. תודה רבה. תודה רבה.